Swing High Pull. אוקיי. Swing High Pull. תבואי את השכמה כמו שעשינו. יופי. בדיוק. שתיים. שלוש. ארבע. ממש תנסי ככה שהכתר לא יהיה יציב. יופי. עשר. חמש. ארבע. שלוש. תחליפי. אני רוצה ששוב, תבריגי את השקמה ותרגישי את העבודה, איך את מושכת מהשרירי הגב טרפז. מבטן בפנים שאת הולכת לאחור. עוד פעמיים, אחת, כתף מטה, ימין, שתיים. יופי. עכשיו להניח את היד הרבה, ואת עושה את ההכנסת יד. אוקיי? Okay, את עושה את ההכנסת יד, כמו שהראיתי. אוקיי? Okay, מפה. טק, מכניסה את היד. מכניסה את היד, יפה. אוקיי? פה. עושה היי פול, אפילו פעמיים אחד. ומכניסה את היד. אוקיי? Okay? זוכרת שפה אנחנו okay. רוצים שקט לא פשוט מפה, יתלבש. שלא צילמנו אותך. אוקיי? אל תתני לו להתהפך הצידה. אוקיי, את כאילו נופל למטה ואז את תופסת אותו. זה לא. בזמן שהוא חושב, בזמן שהוא נקודת אפס, את צריכה עוד להפוך אותו. אוקיי? ולא לתת לו ללכת לפה ואז את עושה דבר כזה. עוד מכאן, טק, טק. תסתכלי עליו. אוקיי. בדיוק, יפה. שתיים, מושלם, ככה. שלוש. ארבע. וחמש, מצוין. ככה, עכשיו, ראית, הרגשת את הנקודות האלה? כן. ביד ימין. סתם דחף ש... כן. ימין. זה ימין. זה ימין. יופי. שהוא יותר מפה, את כבר מסתכלת עליו, וממש עם המבט. שתמיד תהיה לך חיזה בין האצבע המורה לבין האצבע הגודל, אוקיי? שהוא לא הולך, שהוא לא יתהפך, לא יסתובב החוצה. אם יש לך את האחיזה בין האצבע המורה לבין האגודל, הופ, כי זה מה שקורה מ... זה האצבעות שמובילות. מפה, אם זה הלך, כן, מפה, עשית היי פול, ואם זה... את רואה? כן. היה קצת... היה קצת קושי. הופ. אוקיי. טק. עוד פעם. עוד פעם לתרגיל. תחזיק יותר פה, יותר לקצה. אוקיי? כבר? פה ממש תרגיש את הטבעת הזאת שלה. צריכה יותר לתת את הדחיפה, יותר את הדחיפה פעם, אוקיי? שהוא פה, כאילו ילך שהוא ילך כאילו בעצמו יותר גבוה ואת תצטרכי רק להכניס את היד. Okay. כי את לא נותנת לו מספיק מכה מהירך. Okay. הוא לא מגיע מספיק גבוה. Okay. Okay. ואז את נורא מתאמצת ואז הוא נופל. תני okay. מספיק מכה מהירך. בום. Okay. יפה, יותר טוב. אוקיי, בסדר. אבל היו לך... היו רגעים טובים. היו לך סטים מאוד מאוד מוצלחים. כן. אוקיי? תמיד תתחילי עם היד סווינג. תעבדי עם סווינג. אוקיי? כן.
ותעשי גם סווינג. הטוסיק של המשקולת, אוקיי, החלק הזה, הוא הולך בקו ישר ואז הוא מתהפך, אוקיי? הטוסיק שלו הוא לא מסתובב שמאלה. אוקיי. אוקיי? מפה עוד. טאג. כן. אוקיי, עשינו מהייפול. טאג, טאג, טאג. כן? אבל אם הוא הלך לפה... כן. אז זה בסך הכל, למיני שהיה, מפה מחוברת, מפה היא מחוברת לקטע הבא. אתה עשי את השמיניות. כן, את יכולה לעבוד מאוד מאוד חזק על הבטן, תמיד מחזיקה את היד בחלקו הקרוב ביותר, משאירה את המקטע. מטה, מפה, את מצמינה את המרפק נמוך, הוא עושה את זה. בדיוק. יותר מהאמצעי, מפה. נעולה, עוד חמש. ארבע. שלוש. שתיים. שלוש, שתיים, אחד, שמונה, שבע, שש, חמש, ארבע, שלוש, שתיים, אחד, עשר, תשע, שמונה, שבע, שש, חמש, ארבע, שלוש, שתיים, ואחד. ואפילו נתח לרגע, וריצה, 30 עוד נתפס. ישר לקבץ את הרגל האחורית, לברוח עקב החוצה, לקבץ בטן ולקעה ישר. יופי. עוד 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, ו-1. יופי. ובפעם האחרונה אני רוצה את הדאבל פיגורית. שכבה קרובה? שכבה. בדיוק, שתיים. ממש תרגיש פה כל הבטן. יופי, עוד 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, ו-1. טוב מאוד. יופי, דבר.
בא לאכול? 10 סווינג. אוקיי? תני חזק עם השקעה. וגם בפנים לקבץ כזאת כמו בת. כמו בעיניים, להניח כדאי מה לאגן. יופי, לשבור את ההגית. טוב. אחד. וסט נוסף, סט אחרון, דדליפט סוסווינג. אוקיי. עכשיו, שלח את עצמך לאחור, להניח את הידיים ועם הידיים להימתח, להשאיר את הברכיים במקום בטן בפנים. יופי, טוב מאוד. אוקיי. תתחיל בקיבוץ, בקיבוץ. ואז תוסיף הולך אחורה. יופי, במרחקים יותר צפופים. בדיוק, אתה מתנים כל משקל הכלים. Thank you.